שלום קהילה מחושפת, שבוע טוב, וברוכים הבאים לערוץ שלי. וולקאם למי שהצטרף חדש, ואם הצטרפתם חדשים אני אשמח שתלחצו למטה ותצטרפו. מי שאיתי, המון אהבה. עכשיו, לפני שנתחיל עם הקלף השבועי, חשוב לי קודם כל להגיד בהצלחה לכל התלמידים שחזרו לספסל הלימודים השבוע. אז לכל התלמידים, המון אהבה והמון בהצלחה ממני. ועכשיו לקלף השבועי. שבוע טוב. קלף ארבעת החרבות. לרוב כאשר הקלף הזה מגיע, הוא בעצם מאותת לכם לקחת רגע ולעצור, לנוח. אולי אתם הייתם קצת עמוסים בזמן האחרון והעמסתם על עצמכם יותר מדי. אולי הייתם בתקופה לא כל כך פשוטה, לא כל כך קלה. הגיע הזמן לעצור ולנוח. אתם חייבים את זה לעצמכם. אם אתם רוצים להמשיך הלאה, אתם חייבים עכשיו לעצור ולקחת אוויר. לנוח. לא יקרה שום דבר. אתם חייבים לצבור כוח כדי להמשיך הלאה. הגיע הזמן שתעצרו, תאריכו מחדש, תארגנו ותבינו את סדר העדיפויות שלכם בחיים. זה עוזר תמיד לעצור ולהסתכל. זה לא מראה על חולשה וזה לא מראה על שום דבר. זה בסך הכל מוציא אתכם בסופו של דבר חזקים יותר מתמיד. הקלף בא להגיד לכם שהגיע הזמן לאסוף כוחות מחודשים ולהתכונן להתמודדות עם האתגר החדש שמולכם. התמודדתם עם משבר אחר משבר והרגשתם שאתם שחוקים. תאמינו לי שאתם יכולים להתמודד עם האתגר החדש, אבל אתם חייבים קודם כל לקחת את ההפסקה הזו, את השקט הזה לעצמכם, לנשום, לנוח, לחדש את כל הכוחות שלכם, ורק אז להמשיך הלאה. הקלף בנוסף בא לסמל לכם שההפסקה הזו היא לאו דווקא הפסקה מחיי היום-יום. יש כאלה שצריכים הפסקה ממישהו בחיים שלהם. אולי יש מישהו בעבודה או אפילו מישהו בקטע רגשי שאם לא תיקחו צעד לאחור עכשיו, זה בסופו של דבר לא יחזיק מעמד. לפעמים אפילו מדובר על עזיבה של מקום, לטוס לחו"ל, לשכב כמה ימים בבית ולהגיד שאולי אתם כאילו לא מרגישים טוב בעבודה. אבל אתם פשוט חייבים זמן לעצמכם. אל תהססו. קחו אותו באהבה. קלף המלא, אני קוראת לו מכיוון שהוא מספר 0, אבל לקונית הוא קלף הטיפש או קלף השוטה, או משתתה נקרא לו. הקלף הזה הוא בעצם קלף שמראה על פוטנציאל אינסופי. יש כאלה שרואים אותו כהתחלה חדשה לגמרי, שכן הדמות בקלף עדיין לא פיתח אישיות ברורה, הוא סמל של תמימות, המסע שלו עדיין פתוח, הוא לא יודע לאן, הוא פשוט כיף לו ונחמד לו בחיים. כאשר הקלף הזה מופיע, זה בדרך כלל מסמל על מסע חדש, כזה שאתם מלאים אופטימיות לגביו, אתם לא יודעים עדיין מה מתוכנן, ומרגיש לכם שאתם פשוט יוצאים להרפתקה חדשה, ואתם כל כך שמחים כמו ילדים קטנים. הקלף הזה אומר שהכל יכול לקרות, ויש לכם המון הזדמנויות בחוץ, שמחכות רק שתעשו אותם. תחיו חיים פשוטים, ללא דאגות. הטרדות שיש לכם מסביב יישארו גם אם תתייחסו אליהם כרגע וגם אם לא תתייחסו אליהם. יש לכם משהו חדש, צאו לדרך חדשה. תעזרו אומץ ותעשו את זה. יש לכם אפשרות לפתח תחומים חדשים בחיים. יש לכם פתאום כל מיני רעיונות מסביב. יש לכם הרבה אנשים חדשים שנכנסים לכם לחיים. ואתם מרגישים שאתם ממש כמו שאמרתי קודם, כמו ילדים קטנים בתוך מסיבת גן, והכל כיפי והכל חדש והכל וואו מלהיב מסביב. אבל הקלף, אם תסתכלו עליו טוב, אתם יכולים לראות את הדמות, כולה כיף לה ושמש happy joy, אבל הוא לא מסתכל למטה. ואם הוא לא יסתכל למטה, הוא יכול עוד רגע ליפול. מה שאומר, קחו את החיים באהבה ובכיף, ממש כמו ילדים קטנים, ותברכו על הכל. אבל אל תשכחו לשים לב לכל דבר מסביב, שחלילה וחס לא תפספסו משהו. בהצלחה.
הקיסר. כשמדובר בקיסר, לרוב מדובר על שליטה, על ארגון, על אסטרטגיות, על תוכניות, על ידיעה לאן ללכת. הכל בנוי, הכל ידוע, הכל מונחה, הכל קבוע, נוקשות. כמו שרואים את הכיסא שלו שעשוי מאבן והוא קשה. מצד שני, הוא עצמו אדם רך. מה שאומר שגם אם אתה שולט וגם אם אתה מולך, אתה עדיין צריך לעשות הכל לטובת הממלכה שלך. לעתים כשהקלף הזה מגיע, זה מראה שכנראה בעבודה קיבלתם פרויקט חדש, מאוד חשוב. והמעסיקים או המנהלים שלכם מצפים שתניבו פירות ושתארגנו תנהלו מול העובדים לא בצורה רכה, אלא בצורה אסטרטגית, החלטית, נוקשה, בדיוק כמו שצריך. אז הקיסר בא ואומר שלפעמים אין צורך בשליטה של המוח על הלב, אבל במקרים מסוימים זה הכרחי, בדיוק כמו עכשיו. כשצריך לעשות בחירות קשות, אתם חייבים לשמור על הריכוז והפוקוס שלכם. תהנו מהאסרטיביות והביטחון שהשליטה והמיקוד הזה מביאים לכם. תתקדמו ותעשו מה שאתם יודעים הכי טוב. אם אתם יכולים לשלוט בעצמכם, לא אמורה להיות לכם בעיה לשלוט בעולם ובכל מה שיש בו. ולא אמורה להיות לכם בעיה להוציא לפועל את הפרויקט החדש שתקבלו. אל תחששו, גם אם לפעמים הלב נותן לכם קצת להחליט במקום המוח, תסיטו את זה מעט ותשתדלו להיות נוקשים, ריאליים, ולפעול, ואסטרטגיים כמובן, ולפעול למען המטרה. בהצלחה. קלף 4 החרבות. לרוב כאשר הקלף הזה מגיע, הוא בעצם מאותת לכם לקחת רגע ולעצור, לנוח. אולי אתם הייתם קצת עמוסים בזמן האחרון והעמסתם על עצמכם יותר מדי. אולי הייתם בתקופה לא כל כך פשוטה, לא כל כך קלה. הגיע הזמן לעצור ולנוח. אתם חייבים את זה לעצמכם. אם אתם רוצים להמשיך הלאה, אתם חייבים עכשיו לעצור ולקחת אוויר. לנוח, לא יקרה שום דבר. אתם חייבים לצבור כוח כדי להמשיך הלאה. הגיע הזמן שתעצרו, תאריכו מחדש, תארגנו ותבינו את סדר העדיפויות שלכם בחיים. זה עוזר תמיד לעצור ולהסתכל. זה לא מראה על חולשה וזה לא מראה על שום דבר. זה בסך הכל מוציא אתכם בסופו של דבר חזקים יותר מתמיד. הקלף בא להגיד לכם שהגיע הזמן לאסוף כוחות מחודשים ולהתכונן להתמודדות עם האתגר החדש שמולכם. התמודדתם עם משבר אחר משבר והרגשתם שאתם שחוקים. תאמינו לי שאתם יכולים להתמודד עם האתגר החדש, אבל אתם חייבים קודם כל לקחת את ההפסקה הזו, את השקט הזה לעצמכם, לנשום, לנוח, לחדש את כל הכוחות שלכם, ורק אז להמשיך הלאה. הקלף בנוסף בא לסמל לכם שההפסקה הזו היא לאו דווקא הפסקה מחיי היום-יום. יש כאלה שצריכים הפסקה ממישהו בחיים שלהם. אולי יש מישהו בעבודה או אפילו מישהו בקטע רגשי, שאם לא תיקחו צעד לאחור עכשיו, זה בסופו של דבר לא יחזיק מעמד. לפעמים אפילו מדובר על עזיבה של מקום, לטוס לחול, לשכב כמה ימים בבית ולהגיד שאולי אתם כאילו לא מרגישים טוב בעבודה. אבל אתם פשוט חייבים זמן לעצמכם. אל תהססו. קחו אותו באהבה. המשמעות של 6 החרבות היא שאתם חווים מעבר כלשהו, אבל כזה שאינו גדוש בשמחה ומאידך אף אינו מלא בחרטה. המעבר הזה ככל הנראה הוא תוצאה של החלטות שקיבלתם בעבר, וכעת הן מאלצות אתכם להשאיר משהו מאחור כדי להתקדם. אם אתם חשים מעט עצבות, חשוב לזכור כי למרות התחושה הזו, אתם צריכים להמשיך הלאה, מאחר וזו האפשרות האידיאלית לעתיד שלכם. החיים מלאים ברגעים שבהם אתם נאלצים לשחרר דברים שנקשרתם אליהם. אז ייתכן והפעם זה יהיה מאתגר, ולמרות העצב שאולי אתם מרגישים, זכרו שהכאב לא יימשך לנצח, ועליכם כעת להסתכל על העתיד כדי לקבל כוח וחוזקות.
בחיים ישנם פעמים בהם הדרך היחידה לתקן בעיה היא לעזוב אותה ולעבור הלאה כדי להתחיל מחדש. אולי תחשבו כי בריחה זו הדרך של הפחדן החוצה, אבל בריחה היא גישה, וזו הגישה שנותרה לכם כשניסיתם את כל השיטות האחרות. החלק החשוב הוא לתכנן את המסלול החדש שלכם, שיוביל אתכם אל האושר. קלף 6 החרבות מציע לתכנן באמצעות ההיגיון, הבהירות והאובייקטיביות שלכם לגבי היכן אתם נמצאים כעת, היכן הייתם ולאן אתם רוצים להגיע. אינטואיציה יכולה לעזור, אבל אתם צריכים לחשוב בהיגיון כדי להבטיח את ההצלחה שלכם. קלף 6 החרבות גם רומז על תקופה של נסיעות וטיולים, או לפחות מצביע על כך שזו התקופה המתאימה. אולם בנוסף, הקלף יכול אפילו להצביע על נסיעה או תזוזה מטאפורית. שינוי במקום שאתם נמצאים מבחינה רוחנית. אולם ללא קשר לסוג המסע שלכם, הקלף מדבר על מסע ועל שינוי לטובה. בין אם הקשר הוא פנימי, חיצוני, רוחני או לא רוחני, נסו לחשוב לרגע איפה אתם רוצים כרגע להיות. דבר נוסף עליו מרמז הקלף הוא ירידה קלה במתחים ובלחצים שהיו לאחרונה. דברים אולי לא יהיו מושלמים, אבל הם יהיו הרבה יותר טובים ממה שהם היו עד עכשיו. קחו את הזמן הזה כדי להרים את הראש מעל המים ולהחליט לאן אתם הולכים. אפילו הפסקה קצרה או שינוי בנוף יועילו, מה גם שאתם לא חייבים להוציא על כך כסף. בהצלחה. מלכת החרבות, קלף המזוהה עם מזל דלי. מלכת החרבות היא נשית, בוגרת וחכמה. אפשר לחשוב עליה כעל גברית מבין כל המלכות, ולעיתים היא עשויה להיראות קשה למדי וחסרת רגשות. אולם קלף זה מציג את החשיבות של עשיית שיפוט מבלי להסתמך על רגש בלבד. מלכת החרבות קוראת לכם להסתכל על כל העובדות לפני קבלת החלטות. למלכה הזו אמנם יש חמלה, וזו הסיבה שהיא מושיטה את ידה כלפי חוץ בהצעה. אבל היא רוצה להתחבר לאנשים באמצעות הבנה שהיא אינטלקטואלית. קלף זה מייצג את החשיבות בעשיית שיפוט שאינו מסתמך על רגש בלבד. מלכת החרבות קוראת לכם להסתכל על כל העובדות לפני קבלת החלטות. קלף זה אומר גם שתצטרכו להיות עצמאים עם השיפוטים שלכם. אתם חייבים לסמוך על האינטליגנציה הבלתי משוחדת, שגורמת לכם לחקור נקודות מבט חלופיות ולחשוב היטב על ההחלטה שלכם. חמלה ואמפתיה במקרים אלה יכולים להסיח את דעתכם מהמשימה שלכם. לכן אתם צריכים לשמור על ראייה אובייקטיבית חזקה ולהימנע מלהיכנס לרגשות. מלכת החרבות יכולה להורות גם על הדרך שבה אתם מדברים עם אחרים. למלכה הזו יש את היכולת לספר לאנשים איך זה. זה מאפשר לה להעביר את דבריה כך שאין בלבול לגבי הנאמר. מעל הכל, האמת הכי חשובה לה. ולכן היא לא מרגישה צורך לרכך את מילותיה. היא גם מצפה מאנשים להיות כנים. מה שאומר שאתם חייבים להיות ברורים לגבי מה שאתם רוצים לומר לאנשים. גם אם נראה לכם שאתם תפגעו בהם, חשוב לומר אך ורק את האמת. מלכת החרבות יכולה להצביע על הצורך שלכם להיות כוחניים וישירים במצבים מסוימים, במטרה לספק את הצרכים שלכם. באופן כללי, זה אולי משרת אתכם היטב, אבל אתם חייבים ללכת ולעשות רק מה שטוב לכם, ואך ורק עם האמת שלכם. וכמובן שמי שמולכם עם האמת שלו, ולא אחרת. שימו לב לגבולות שאנשים עושים ולמילים שאנשים מוציאים לפני שאתם קובעים ומחליטים דברים. כי גם אם אתם הכי אמינים בעולם כלפי החוץ, לא כולם אמינים כלפיכם. קלף אביר הגביעים. קלף אביר הגביעים הוא הנשי ביותר מכל קלפי האבירים בטארוט. עם זאת, חשוב לציין שזה אפילו לא מרמז מעט על האופי או על ההתנהגות שלו. קלף זה מרמז על כך שאתם נמצאים בחיבור מושלם עם הרגשות והאינטואיציה שלכם. אם אינכם עומדים בפני החלטה הרת גורל, קלף זה בא לרמוז לכם להקשיב ללב, ללא קשר אם זו בעצם בחירה הגיונית או לא. לרוב מופיע הקלף כשליח, ואיתו הוא נושא הזמנה או מעיד על הגעה של משהו או מישהו שעומדים להעניק לכם תועלת רגשית מסוימת. אביר הגביעים, כמו רוב אם לא כל קלפי הגביעים, הוא קלף אופטימי. וכמו כל האבירים, זה מגיע לעתים קרובות עם מסרים. בדרך כלל אלו סוג החדשות הטובות שכולם רוצים לקבל.
באופן כללי, אביר הגביעים אומר לכם שהדברים הולכים טוב. סביר להניח שאתם מרגישים טעונים ומוכנים לפעולה. וכאשר האביר מגיע, זה אומר לעתים קרובות שחדשות טובות, במיוחד בתחומי ענייני הלב, צפויות להגיע אליכם בקרוב. בנושא עבודה, סביר להניח שדברים בעבודה יתקדמו בצורה חיובית ואף מוקדם ממה שאתם מצפים. כאשר הקלף מופיע, אתם צריכים להיות גאים בהישגים שלכם. בתחום הרגשי, זה קלף מאוד חיובי. אם אתם רווקים, קלף זה מציין לפעמים קרובות שמישהו עומד להפיל אתכם מהרגליים. אם אתם במערכת יחסים, האביר יכול להצביע על התחייבויות כמו נישואים, או אפילו החלטה להגדיל את המשפחה. לפחות בהקשר של אהבה, הקלף מביא איתו מסרים חיוביים שהייתם רוצים לשמוע. היו פתוחים לחקור את הרגשות שלכם. כשזה בנושא כספים, הקלף יכול לומר שבקרוב תקבלו חדשות טובות מאוד על הכספים שלכם. האביר מציין לעתים קרובות מסרים מרוממים וחיוביים. אם אתם מודאגים לגבי כספים, המצב כמעט בוודאות לא גרוע כמו שאתם חושבים. לגבי הבריאות, אם אתם מחכים לתוצאה של בדיקות לגבי בריאותכם, תרגעו ודעו שבעזרת השם החדשות יהיו טובות. רוחנית, אתם מתכוננים להיכנס למחוזות חדשים בחקירה הרוחנית שלכם. האביר אומר לעתים קרובות שבקרוב תקבלו מסר ממישהו אחר, מאדם אחר, שיפתח בפניכם דרכים חדשות להסתכל על דברים. שימו לב לדברים שנראים כמו צירופי מקרים. אלו הם לעתים קרובות הדרך שבה המסר מגיע אליכם. מלכת הגביעים, קלף המזוהה עם מזל הקרב. אני יכולים להבין את המשמעות של מלכת הגביעים מתוך מבט מקרוב על האישה שבתמונה. היא נתפסת כמלאת חמלה, אכפתית, רגישה ומטפחת. היא מתחברת לאנשים ברמה הרגשית, כך שאנשים נהנים מהכנות וההגינות שלה. הופעתה של מלכת הגביעים יכולה להנחות אתכם למצוא עזרה אצל אחרים. ברוב הפעמים זו דמות נשית שתיכנס לחיים שלכם. למלכת הגביעים יש אינטואיציה שהיא מאוד חזקה. מלכת הגביעים פועלת כמראה ומשקפת את המעמקים הקיימים אצל אחרים, כך שהם רואים את עצמם באור חדש. ברוב הפעמים המלכה יכולה לייצג את הקול הפנימי שלכם. כאשר היא מופיעה, זה נראה שהיא אומרת שכדאי לכם להקדיש זמן להתמקד בבריאות הרגשית שלכם לפני שתנסו לעזור לאחרים. אהבה עצמית יוצרת חמלה. מלכת הגביעים יכולה גם לשקף את מערכת היחסים שלכם עם אנשים אחרים. יכול להיות שאתם הסלע החזק מבחינה רגשית, שמשמשים עוגן עבור חברים ואנשים אחרים. אולי אתם כאן כדי לעזור, ללמד ולתמוך באחרים תוך שימוש באינטואיציה שלכם ובמקום בהיגיון. אבל תבינו, להיות סלע ולהיות תמיד הניצב והתומך, לפעמים זה מקשה עלינו, מקשה עליכם. שימו לב לזה. מלכת הגביעים בדרך כלל חושבת עם הלב שלה במקום עם המוח. היא יכולה להצביע על חוסר רציונליות ושכל ישר, אבל היא יכולה גם להצביע על אינטואיטיביות, חולמניות, ועליכם שאתם קצת מעופפים. מלכת הגביעים יכולה להיות התשובה לבעיה שלכם כאשר גישה הגיונית לא באמת עובדת. היא מעידה על חמלה, אמרנו, אהבה ודאגה לעצמנו ולחברים שלנו. לעתים קרובות היא מדברת על אדם קרוב. במקרה הזה זה כנראה אישה בחיים שלכם, שאולי נמצאת בסוג של מצוקה, ומחפשת את התמיכה שלכם. אך מלכת הגביעים באה להזכיר לכם להתייחס גם לעצמכם וגם לאחרים באהבה ובחמלה. לא משנה מי ואיפה אתם נמצאים. יש בכם דברים שרואים לאהבה וכבוד, ואתם נותנים מעצמכם מעל ומעבר. אתם מדהימים ותישארו כאלה. מלך הגביעים, קלף המזוהה עם מזל סרטן. מלך הגביעים הוא אחד הקלפים המשפיעים ביותר. הוא מייצג יצירתיות ורגש, מלא ברגש. הקלף מראה את היכולת לרסן את הרגשות ולהיות אחראים באופן מלא על הרגשות והדחפים שלכם. מלך הגביעים מייצג איזון בין השכל לרגש, והוא מציין שיש קשר חזק בין הבנה לתחושה. כשאיזנתם את הרגשות שלכם ואתם מסוגלים לשלוט בהם, זה אומר שיש לכם ידע ומודעות עמוקים יותר לעצמכם. כאשר אתם מתמודדים עם אתגרים שבדרך כלל מוצאים אתכם משיווי משקל, מלך הגביעים נמצא שם כדי להזכיר לכם שאתם צריכים לנהוג בדיוק כמוהו. אל תעופו החוצה בזעם, או תשליכו את עצמכם מיד לייאוש. תחילה עליכם למתן את מצב הרגשות שלכם.
כדי שתוכלו להתקדם קדימה במציאות. לימדו להעריך את עצמכם, כדי לקבוע כיצד תוכלו ליצור מודעות חזקה יותר למצב הפנימי שלכם. ישנם מקרים שבהם מלך הגביעים יכול לסמל זכר או אדון או גבר, איש מבוגר שנמצא בחיים שלכם. מדובר באחד שכזה שמוכן לקחת אחריות על המעשים שלו, שולט בהבנה העצמית שלו, הוא פוליטי וקצת דיפלומטי, הוא יודע לאזן בין הצרכים, הוא יודע לדבר ולהיות מעורב עם כל הצעדים מסביב. הוא בן אדם שאתם בדרך כלל מחשיבים סוג של אידיאל. אתם מסתכלים עליו בהערצה. מלך הגביעים מראה שאתם רגישים בדיוק כמוהו. אתם אבל חייבים ללמוד להיות מנהיגים זהירים. אתם יותר מדי נותנים לרגשות לשלוט בכם. אתם חייבים לדעת לאזן בין רגש למוח. אתם נסחפים מדי בדרך כלל ונותנים לרגשות להדריך לכם כל דרך אפשרית. תשתדלו למצוא את האיזון. דבר נוסף שהקלף עליו מצביע זה דאגנות יתר. נראה שאתם דואגים יותר מדי להכל מסביב, שהכל יהיה מושלם. בדרך כלל זה מעיב, זה מציק, זה מכביד, שהכל כל הזמן לתת לדאגנות הזאת לשלוט בכם. גם כאן, אני אומרת לכם, אתם חייבים יציבות. גם באינטימיות וגם בזוגיות שלכם, אתם לפעמים נוטים לחנוק את בן או בת הזוג שלכם. תעצרו רגע, תנשמו, תאמינו בעצמכם, ותיתנו לרגש לרדת טיפה. אל תיתנו לרגש לעלות לכם על המוח ועל החשיבה ועל הכל. אתם אמנם אנשים מלאים ברגשות, וחשוב לכם שיאהבו אתכם, אבל תבינו, אתם כמו שאוהבים אתכם ונותנים לכם אהבה, כשאתם חונקים, זה עושה בדיוק ההפך. תלמדו לבסט את זה. תשתדלו בכל אופן. ארבעת הגביעים באים ואומרים לכם שהחיים הם קצרים. אתם חייבים שיהיה לכם משמעות. החיים לא יכולים להיות עוד יום ועוד יום ועוד יום אותו דבר ואותו דבר. זה מייאש. הקלף בא להזכיר לנו לשים לב למה שיש לכם. ולא לדאוג יותר מדי לגבי מה היה יכול להיות לכם. קל להתעלם ממה שיש לנו כשאנחנו מחפשים דברים שאין לנו. תוודאו שאתם מברכים על כל מה שיש לכם היום, ואל תבזבזו יותר מדי זמן ברחמים עצמיים או בעצבות על מה שאין לכם. הרבה מההצלחות בחיים קשורות למקום שבו אנחנו שמים את המיקוד שלנו. התמקדו בדברים ובאנשים שעליהם אתם צריכים להודות. חשוב לומר תודה על דברים ואנשים שמגיע להם. כשמסתכלים על הקלף רואים אדם אשר מסופק במה שיש לו ואינו מעוניין במשהו אחר או במשהו נוסף. ייתכן ואתם נמצאים במקום שמציעים לכם דברים, אבל אתם מעדיפים לוותר, כי אתם חושבים שאתם אולי ככה יותר טוב לכם. שימו לב ותחשבו, האם אתם מוותרים מתוך ייאוש, האם אתם מוותרים, או שאתם מוותרים באמת מתוך אושר או שלמות. תחשבו על זה, ואל תתקעו שם. מלכת הגביעים, קלף המזוהה עם מזל הקרב. אנחנו יכולים להבין את המשמעות של מלכת הגביעים מתוך מבט מקרוב על האישה שבתמונה. היא נתפסת כמלאת חמלה, אכפתית, רגישה ומטפחת. היא מתחברת לאנשים ברמה הרגשית, כך שאנשים נהנים מהכנות וההגינות שלה. הופעתה של מלכת הגביעים יכולה להנחות אתכם למצוא עזרה אצל אחרים. ברוב הפעמים זו דמות נשית שתיכנס לחיים שלכם. למלכת הגביעים יש אינטואיציה שהיא מאוד חזקה. מלכת הגביעים פועלת כמראה ומשקפת את המעמקים הקיימים אצל אחרים, כך שהם רואים את עצמם באור חדש. ברוב הפעמים המלכה יכולה לייצג את הקול הפנימי שלכם. כאשר היא מופיעה, זה נראה שהיא אומרת שכדאי לכם להקדיש זמן להתמקד בבריאות הרגשית שלכם לפני שתנסו לעזור לאחרים. אהבה עצמית יוצרת חמלה. מלכת הגביעים יכולה גם לשקף את מערכת היחסים שלכם עם אנשים אחרים. יכול להיות שאתם הסלע החזק מבחינה רגשית, שמשמשים עוגן עבור חברים ואנשים אחרים. אולי אתם כאן כדי לעזור, ללמד ולתמוך באחרים תוך שימוש באינטואיציה שלכם ובמקום בהיגיון. אבל תבינו, להיות סלע ולהיות תמיד הניצב והתומך, לפעמים זה מקשה עלינו, מקשה עליכם. שימו לב לזה.
מלכת הגביעים בדרך כלל חושבת עם הלב שלה במקום עם המוח. היא יכולה להצביע על חוסר רציונליות ושכל ישר, אבל היא יכולה גם להצביע על אינטואיטיביות, חולמניות, ועליכם שאתם קצת מעופפים. מלכת הגביעים יכולה להיות התשובה לבעיה שלכם כאשר גישה הגיונית לא באמת עובדת. היא מעידה על חמלה, אמרנו, אהבה ודאגה לעצמנו ולחברים שלנו. לעתים קרובות היא מדברת על אדם קרוב. במקרה הזה זה כנראה אישה בחיים שלכם, שאולי נמצאת בסוג של מצוקה, ומחפשת את התמיכה שלכם. מלכת הגביעים באה להזכיר לכם להתייחס גם לעצמכם וגם לאחרים באהבה ובחמלה. לא משנה מי ואיפה אתם נמצאים. יש בכם דברים שרואים לאהבה וכבוד, ואתם נותנים מעצמכם מעל ומעבר. אתם מדהימים ותישארו כאלה. קלף הנזיר. הנזיר הוא האדם המחפש אחר ידע שמגיע מבפנים. הוא הולך ומחפש את מה שניתן להשיג רק דרך תקופה של התבודדות. להקשיב לקול הפנימי שלו, להתנתק מכל הרעש מסביב, ורק אז להבין מה הייעוד שלו ומה הוא באמת רוצה. כשמסתכלים באמת רואים שהוא לא באמת צריך את האור, הוא בכלל עוצם את העיניים, הוא יודע בדיוק לאן הוא הולך. כאשר הקלף מופיע הוא מראה כי ככל הנראה אתם שוקלים או חושבים שאתם צריכים עכשיו להיות לבד. הקלף בא לומר לכם שלעולם אל תפחדו לקחת את ההזדמנות הזאת, את הצעד הזה. כי זה יכול לעזור לכם לנקות את כל הדברים מסביב ולחשוב בדיוק על העשייה הנכונה יותר עבורכם. לעתים כל העומס מחיי היומיום מכביד ומבלבל. הנזיר עשוי להתייחס גם למאמץ שלכם לנקוט בפעולה אותנטית ומתואמת לאני האמיתי שלכם. אתם אולי מחפשים את הנשמה הפנימית שלכם, מחפשים הדרכה, מחפשים לדעת אם זה נכון או לא נכון, או מה הצעד הבא שלכם. כדי להחליט באמת מה נכון לכם, אתם חייבים לנתק את כל הרעשים מסביב ולהקשיב רק לעצמכם. הנזיר הוא קלף רוחני ביותר. יכול להיות שאתם מתאמצים להבין את האמת לגבי מישהו או משהו. אל תרגישו שאתם חייבים לעשות את הכל לבד. לאחר שתמצאו בדיוק מה אתם רוצים, אל תפחדו לגשת ולבקש עזרה מאנשים קרובים. ייתכן ותצטרכו זמן לבד. אל תפחדו לקחת אותו. רק תוודאו שכשאתם לוקחים את הזמן לבד, הוא במטרה לעשות את הדבר הנכון עבורכם, ולא על מנת להתחבות מהרצונות והצרכים של אנשים אחרים. אתם לא לוקחים את ההתבודדות על מנת להכניס ראש מתחת לכרית, אלא אתם לוקחים את ההתבודדות הזו כדי לנקות מעליכם את כל הבלגן שיש מסביב, ולחשוב כרגע רק על עצמכם. ואיך אתם מתקדמים מכאן הלאה בחיים. זה מאוד חשוב.